שלומי, שלומי, כאן, תגיע. איפה אתה? איפה אני? כל הארץ פקקים, איפה אני? אבי, תכיר חדווה אשתי. סוף סוף פוגשים אותך. נעים מאוד. חשבתי כבר לא תגיעו. אחי, נכנסתי עכשיו לפקק, אתה לא מבין. במקום להפעיל את הווייז. כן, חדווה, במקום להפעיל את הווייז. הווייז לוקח לי את כל הבטריה. אתה מבין? הוא צריך בטריה. עמדנו עכשיו 4 שעות בצומת סגולה כדי שתוכל לשחק אנגרי בירדס. אני בודק גם מיילים מהעבודה לידיעתך. שלומי, אתה מובטל. אני בין עבודות. אתה 6 שנים בין עבודות. את רוצה לעשות סצנה? את רוצה לעשות סצנה על זה עכשיו? שלומי, תרגע, מותק. למה לריב? אתם עייפים מהפקקים, אתם עצבנים. בוא תאכל משהו, תרגע, אוקיי? אוקיי. שים לך שיפוד, מותק. סליחה? שיפוד, מותק, עכשיו יוצא. אתה לא רציני איתי. מה זה? שלומי, נשמה טהורה, תרגע. זה עוף? זה לא עוף. בוא נעשית לי התקף לב עכשיו. תגיד לי, אתה נורמלי? שאני אשים לך עכשיו עוף על המנגל? כן, תכירי, אבי עם השטויות שלו. אז מה זה? זה פרגית כפרה. אתה צוחק איתי? לא אחי, פרגית, באמא שלי. נו, מה זה פרגית? ציפור? אשתי פרגית! אוי ובוי. בוא'נה, אתה לא נורמלי. אשתי פרגית! שלומי כפרה, אני מתנצל, אני חשבתי ציפור. מה ציפור? וכמו שאני אבוא אני אשים לך אנטריקוט מול הפרצוף עכשיו. אני יודע, נשמה. בוא'נה, אתה תפור לגמרי. בתום לב, חדווה. את בסדר? את בסדר, מותק? היא בסדר. את בסדר, מאמי? אני לא יכולה עם הריח. הריח. זה דודה מרים. זה לא דודה מרים. זו דודה מרים. אני מריחה אותה. מאמי, זה לא דודה מרים, אין סיכוי. לא יודע, אין שמות על השקית. לא. תעיף את השקית כבר. אהבתי. אני הולכת. שלומי, אני הולכת, אני לא נשארת כאן. מאמי, זה בסדר, הנה הוא התנצל. חדווה, אני מתנצל, כפרה. אני הולכת עכשיו, אתה בא או לא? תגידי, את נורמלית? אני לא חוזר בפרקים עכשיו. אתה בא או לא? לא, אני לא בא. את רוצה לעשות סצנה? את רוצה לעשות סצנה על זה עכשיו? הלכתי, ביי. חדווה! סמק! יו, אחי, אני מצטער. עזוב, רבתם בגללי. עזוב. זה לא רק בגללך. זה הרבה זמן ככה. אל תתחתן, אבי. לא, איזה... מי תרצה אותי? כן. לשים לך קצת פרגית, אחי. שים לי קצת בפיתה.